שלום, פרופסור תמר הרמן. שלום לכם. ספר על שביל ישראל. נכון. למה שביל ישראל זקוק לספר בכלל? שאלה מאוד טובה. בשביל. מפני שפתאום ראיתי שהמון אנשים הולכים, וזה הופך להיות איזושהי תופעה ממש כללית. אני חוקרת מזה שנים את החברה הישראלית, וקלמן מכיר חלק מהעבודות שאני עושה, ואני אמרתי, רגע, יש פה משהו שהוא מעבר לסתם שביל וסתם אנשים הולכים. זה לא התכוון. זה לא ספר טיולים. את בעצם, דרך השביל, את בעצם מזהה מגמות בתוך החברה הישראלית. בדיוק, אבל אני לא ידעתי את זה מלכתחילה. בהתחלה אמרתי, יש פה שביל מוצלח, וגם הסתכלתי על שבילים במקומות אחרים, ושבילים לאומיים במקומות אחרים. אגב, אתם יודעים שלשביל ישראל אין מעמד סטטוטורי בכלל. אנחנו אומרים שהוא שביל לאומי, אבל אין לו שום מעמד מבחינה חוקית במדינת ישראל כשביל לאומי, בניגוד לשבילים לאומיים אחרים. אבל כמה יש בעולם כאלה שבילים שדומים לזה? המון, בהמון מדינות יש. יש שבילים לאומיים בבריטניה, שבילים לאומיים בארצות הברית שצריכים לקבל אישור של הקונגרס כדי להיקרא שבילים לאומיים. יש באוסטרליה שביל לאומי שמתחיל כאילו מאמצע החוף המזרחי כדי לא להכניס את המקום של האבוריג'ינים. שלא יהיו חלק מהשביל הלאומי. סיפור פוליטי. ואת אומרת לא רק שם יש סיפור פוליטי, גם השביל שלנו מעבר לפרחים ולנופים יש בו הרבה משמעויות פוליטיות. זה נכון. ויש בו משמעויות פוליטיות מכמה מובנים. אגב, אני לא אומרת שהטעינו אותו בכוונה במשמעויות פוליטיות, אבל מטבע הדברים, כשאתה קובע תוואי, אז אתה קובע איפה הוא יעבור ואיפה הוא לא יעבור. השאלה נכון? הגדולה שוב, עובר קו ירוק לא חוזר. בדיוק, זו הייתה שאלה. תמיד השאלה, זה בעצם השאלה המרכזית בכלל ב-70 שנות קיומה של המדינה. ממש ככה. ולא לעבור את הקו הירוק, בהתחלה בכלל נומק בנימוקים מאוד מאוד טכניים. ביטחוניים. רק בסוף זה הביטחונים. מספיק דברים יפים יש לראות בתוך הקו הירוק. אנחנו נעשה אחר כך את השביל המזרחי. אגב, לאחרונה התקבלה החלטה באמת לעשות גם שביל מזרחי שיצא לכיוון ההוא. יש גם שביל הגולן, שזה משהו אחר. אז זה המתיישבים עשו, כי... כן, והוא לא מתחבר, הוא לא נושק לשביל ישראל. יש גם שביל ירושלים, כי לא רצו להיכנס לירושלים, להיכנס לכל הכפרות. ומלכתחילה, כשהתחילו את שביל ישראל, היו מודעים לכל השאלות הפוליטיות, והשתדלו להימנע מהם, ועדיין, מי שמבקר בטוב, מי שעושה את שביל ישראל, יש משמעות סוציולוגית, פוליטית גם, מזה האנשים הללו. זה נכון. רק שאחת, אני רק רוצה להגיד שלא רק שהם ידעו שיש לזה פוליטי, הם כל הזמן אמרו, זה לא פוליטי. וכשאני מראיינת אנשים שהולכים בשביל, אומרים לי, מה את שואלת אותי על פוליטיקה? זה בכלל לא פוליטיקה. פוליטיקה זה דבר מלוכלך. השביל הוא נקי. יש כל הזמן ההפרדה הזאת. ניחוח של ארץ ישראל היפה, לא הפוליטיקה הזו. נכון. אבל כשהם כל הזמן מדברים פוליטיקה, לגבי קבוצות שהולכות, יש קבוצות, הם לא מודרות במובן שמישהו לא מרשה להם להיכנס לשם. הם פשוט קבוצות שבדרך כלל לא הולכות. איזה קבוצות? חרדים למשל לא נוהגים ללכת, בין הזמנים הם מתחילים ללכת עכשיו. דווקא מטיילים רבות בבין הזמנים. ולפעמים נופלים לכל מיני. כן, אנחנו לא נהיה סטריאוטיפים עכשיו. אבל מה שקרה זה שבכלל בנושא הליכה בארץ, דתיים לאומיים התחילו ללכת אחרי החלוציות הלאומית, והחרדים מתחילים ללכת עכשיו בעקבות הדתיים הלאומיים. זו תופעה שאנחנו רואים בהרבה מאוד דברים. זה מעניין, בעצם זה קופי-פייסט, זאת אומרת, מה שהתחיל בסיורים של תנועות הנוער החלוציות, המשיך בפלמ"ח, עבר לציונות הדתית שעשתה קופי-פייסט, ועכשיו החרדים רואים את הציונות הדתית וגם הם רוצים. ממש, והם אומרים את זה. אז מה קורה לשבט המרכזי שפעם היה מטייל, לתנועות השומר הצעיר, הנוער העובד, התנועות החלוציות? חלק מהם הולכים, אבל הם הולכים עם איזה געגוע וכמיהה לאיזה מצב מדומיין של חברה שהייתה בעבר, שהכל היה טוב והכל היה נקי וכולנו היו אותו דבר. אגב, הם כל הזמן אמרו לי, באנשים שראיינתי, רק אנשים טובים הולכים את השביל. ואני שאלתי אותם, מה קורה להם שהם הולכים לסופרמרקט אחר כך? הם פתאום נהיים לא נכנסים. כן, זה כמו ישראלי שנוסע לחוץ לארץ והחל מהדיוטי פרי הוא לא דוחף אף אחד כי הוא מרגיש כבר בחוץ לארץ. את אומרת, חרדים זה קבוצה אחת. נכון. את אומרת, עוד קבוצה, גם הערבים לא נמצאים גם שם. גם ערבים. כי למה? משתי סיבות. א', לערבים אין תרבות הליכת פנאי. יש להם תרבות הליכה פונקציונלית. אבל לא יכולתי להתעלם מזה שמורה דרך ערבי, כשראיינתי אותו, שאלתי אותו, למה בעצם המעמד הבינוני הערבי, למשל, נוסע הרבה על אופניים, עושה הרבה ספורט, למה לא הולכים את שביל ישראל? אז הוא אמר לי, א', זה שביל ציוני. אמרתי לו, איך זה שביל ציוני? זה מסומן בשלושה צבעים. הוא אמר, אתם יודעים מה יש מאחורי הסיפור, ואני יודע מה יש מאחורי הסיפור. זה את אומרת, אחרי שהוצאנו את יהודה ושומרון והוצאנו את ירושלים. נכון. עדיין... נכון, וגם הוא אמר לי, וזה משפט נפלא, הוא אמר, אנחנו בני הארץ הזאת, אני לא צריך ללכת מן הצפון והדרום בשביל להרגיש שזה שלי. וזה העלה לי שאלות, באמת, בשאלה של ילידיות שבאה לידי ביטוי בהליכה.
כי חיבור לארץ, על ידי, אנחנו כולנו או בנים של מאגרים, או מאגרים בעצמנו, או דור שלישי למאגרים, אבל החיבור הזה לארץ, אתה צריך לעשות את זה דרך הרגליים, ואנשים באמת חוזרים על זה כל הזמן. שהליכה מחברת. הבחור הערבי הנחמד הזה נראה לי קופירייטר טוב, אבל... קופירייטר טוב זה חשוב. כן, ודאי, זה א' ב', זה קודם כל. אבל את חושבת שזה הסיפור? אני חושבת שהם מרגישים. חושבת שבחברה הערבית באמת אין... אין את התרבות. אני מטייל הרבה עם המשפחה, עם הילדים. אני לא רואה הרבה מטיילים ערבים בדרך, בנחל תבור, כשאני מטייל. אם שמת לב, התחלתי בזה שאין להם תרבות הליכה בכל המזרח התיכון. יש מישהי שעשתה את הדרך הליקית, סימנה את הדרך הליקית בטורקיה, אבל טורקים לא הולכים שם. הולכים שם רק אנשים שמגיעים ממקומות אחרים. אני מנסה לחבור אל האמירה הבסיסית שהייתה לך, שיש כאן סיפור פוליטי. יש סיפור פוליטי, מפני ש... אז מה הסיפור הפוליטי? למשל, הציונים לאורך הדרך, הם למשל, אם יש, יש מבצר שהוא חצי צלבני וחצי מוסלמי, אז בהסברים יש את החצי הצלבני ואין את החצי המוסלמי. כי קשה לנו, אבל שוב, כי בסופו של דבר, כל סיפור, הסיפור שלנו, אני לדעתי כבר הגדיר את זה מאיר אריאל יפה, בכל משפט שאתם אומרים בעברית, יושב ערבים נרגילה. ממש ככה. אז בסופו של דבר, החירות של אחד היא לפעמים שיעבוד של אחר. השחרור שלנו, שחרור מולדתנו ההיסטורית, מבחינתם הוא אסון. אז אני יכול לראות את הניקור שלהם לשביל ישראל. זה לא... אתה לגמרי צודק. ואגב, בערבית קוראים לו שביל הארץ, ולא שביל ישראל. ושביל הארץ, בסדר, אבל זה ארץ ישראל. כמה אנחנו קרובים לזה שהשביל יורחב גם ליהודה ושומרון? מתחילים ממש, יריב לוין, השר יריב לוין, נתן איזה, הקצה לזה 10 מיליון שקל. יש שם אתרים יפים שאפשר לעבור דרכם. וגם יש ועדה שדנה בשאלה בדיוק איך להיכנס לשם, והאם זה יהיה ענף שיתפצל, או שזה יהיה שביל אחר, אבל מקביל. יש הרבה שאלות, ולכן... ישבו ועדות. אז יובדות תשב ותקווה, ויהיו תקנות. היא כבר ישבה, היא כבר סיימה, היא כבר הגישה את אבל עכשיו תקום עוד ועדה לוועדה. כי זה, ואנחנו, ובסופו של דבר, אנשים התחילו ללכת. אז לפני הבחירות, יהיה מי שיבטיח, שאם הוא ינצח, הדבר הראשון שהוא יעשה, הולכת שביל ישראל. או מעבר לקו הירוק, או לא מעבר לקו הירוק, עד הבחירות הבאות. לגמרי. נמשיך לכם, זה פוליטי. תוכלי לכתוב ספר עם מהדורה שנייה. פרופסור תמר הרמן, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם.